מישהי שעובד בחברת שמירה בתוך קזינו באילת, ויום אחד נעמד מול הקזינו מישהו שמאמר ולא מוכן להסתלק מהחנייה, וקוראים לו המאמר, והשומר הזה הוא נאלץ לגרור אותו בכוח משם, כי הוא לא יכול שהוא יעמוד בחנייה ולהסתכל ככה על הקזינו הזה. הקזינו הזה נראה כמו פירמידה של לוקסור, מי שהיה בלאס וגאס, בצורה הזאת של פירמידה בלאס וגאס. אוקיי, המאמר עמד, פניו התמלאו במרור, חמיצות וכדרות. הוא הביט קדימה, אבל לא זז. פניו התעוותו, הוא התאבן. הבכי המטריד של התינוק פסק. איבדתי קדימה לתוך הסוויטה המבולגנת שלא סודרה זה שנים. מי ששכן במקום התעלל בכל חפץ, רעית וריפוד של החדר. הסוויטה נראתה כאילו להקות רוק עברו והוציאו את זעמם על כל העצמים. הטלוויזיה, הראי, החלון, וכיוצא בזה, כל שאר הדברים שניתן היה לשבור, לנפץ. אבל הגן נרגיע אותי ונפלט לי מיד חיוך. הוא בעצם נכנס בתוך הסוויטה של המאמר, כי המאמר רץ לתוך הסוויטה שלו באיזה שלב שהוא התחבק מהשומר. רגלי השמאלית פסעה קדימה, התעוררה בתשוקה לראות את המפרץ בפעם הראשונה מתוך המרפסת העליונה ביותר בפירמידת המלון. דגל עקבה נראה בבירור, קפוא במקומו, וסימן לכל הרוחצים כי הרוח לא העלתה אף גל קטנטן אל תוך חלל הפה הפעור של המפרץ. איך שרגלי הימנית פסעה בכדי לאזן את התקדמות רגלי השמאלית אל השטיח האפור המכוער שהתפשט לו מקיר לקיר במסדרון הצר, זעקה השתחררה מהמאמר שרצה ישר על תוך מרפסת הסוויטה וקפץ למטה. רצתי מיד אחריו, אבל לא הספקתי. שמעתי את עצמי שואג, לא, אל תקפוץ, באופן מיותר וחסר כל משמעות. החבטה שלו עלתה באוזני עם הצעקות והסערות שהגופה מרוסקת עוררה. מהר מאוד הגיעו אבולנסים ומשטרות, לא רציתי להביט מעבר למרפסת ושיחשבו שיש לי נגיעה להתאבדותו. בעלה וחרדה עמוקה התפשטו בגופי ולא יכולתי לזוז. הטלפון שצלצל ושמעתי דפיקות. זכרתי שהדלת הייתה בכלל פתוחה שנכנסנו, בכל זאת היא נסגרה. קירפתי את הנייד לאוזני ושמעתי בדיוק את פסקול השניות האחרונות. צעקו המסויטת, ריצתו, זעקתי המיותרת. הרצועה נעה בלופ מפחיד. פיתחתי את הסלולרי על הקיר והתנפץ ומסכו נשבר. ובכל זאת שמעתי בראשי הלוך ושוב את הלופ חוזר ונשנה. זרקתי את הנייד אל מעבר לחלון המרפסת, אך הוא חזר פנימה כמו בומרנג ופגע בראשי. התכופפתי מכאב, נזל לי דם, הלכתי לשירותים כדי לנקות את הפצע שדימן בראשי. הברזים היו שבורים וגם אסלה. קשרתי סביב נצחי חתיכת בד מחולצתי, התחשק לי להשתין ולשתות מים, לא התאפקתי. בהתחלה השתנתי על ההריסות, אחר כך מצאתי את עצמי מחרבן בשיבה דרווישית, כשברכיים מקופפות ויש בני קצת מורה מעל הריסות השירותים. כאב לי הראש והדפיקות על הדלת המשיכו בקצב די קבוע, והיה גם איזה קול ששמעתי רק את הבאסים שלו. קמתי וניגפתי את עצמי בחלקים שקראתי בחולצה ונותרתי רק עם מכנסיים. סניתי את הכרס שגידלתי בגלל הארוחות של המלון. היו לי כבר שערות לבנות בחזה, למרות שרק השתחררתי מצבא. רציתי לחזור כבר לאפולה, אבל אף אחד לא חיכה לי שם, ולא רציתי לשמוע ממשפחות הוריי. לא ידעתי מה לעשות הלאה עם חיי, הצטערתי שהצבא נגמר כל כך מהר. איך שכולם חזרו לביתם ונשארתי להגן על הבסיס בגופי. דמיינתי שהמטבח הוא של הוריי והאפסנאות שהוא של אבי, והחדרים של הדודים והדודות שלי. הבסיס כולו הפך לתכשיט יקר של המשפחה שלי. דמיינתי את עצמי כבן של מלך. רמטכ"ל שנזרק לכפר של עניים. יום אחד נטפתי שהגש לרמטכ"ל והוא יגיד לי אני אביך. הציקות התחזקו והיכו בכוח על הדלת ואליהן הצטרפו צעקות לא מובנות. כמעט ששכחתי את עצמי יושב על הקיר ומריח את הריחות של החרבון והשתינה שלי. לא ידעתי מה לעשות. שתקתי וזחלתי לעבר דלת הכניסה, הבטתי בתוך העינית ומדדתי כל צעד בצעד. ראיתי את המאמר בכפתו המרוסקת, כשחצי מפניו מעובטות אחורה, עומד עצבני.
לצידו עמדו שוטרים שהשם ישמור, הפרצופים שלהם היו מעוותים באופן שלא הכרתי בעבר. הם היו חסרי פנים. זכרתי למרפסת, הזזתי את הווילון כמעט, ובדקתי את האפשרות של קפיצה לקומה שנייה. אבל הליקופטר חזר ועלה לאוויר, ולא רציתי להסתכן ביציאה החוצה. רקותיי כאבו במקום שממנו דיממתי. הטלוויזיה המנופצת לרסיסים נדלקה בדיוק כשהדפיקות על הדלת הפסיקו. הרמקול של העבר עבד ושידר פעם אחר פעם את הכניסה של המשוגע הזה לחדר. שמעתי צעקתו מלווה בזעקתי. לטלוויזיה לא היה תקע או כבל. הסתכלתי סביבי וחיפשתי מוצא. אטמתי את האוזניים ועצמתי את עיניי וקיוויתי שהבוקר יעלה. מים מחדר האמבטיה התחלו להציף את החדר, לא הייתה דלת לאמבטיה, ולא זכרתי בכלל שהייתה שלולית כלשהי של מים שהציפו את הסוויטה, חלון זכוכית חשמלי שעליהם פרץ מתוך קיר המרפסת וסגר על הסוויטה. המים החלו לעלות על גופי, לקחתי את הטרולי שלי, זרקתי אותו על חלון המרפסת, אך זה לא נשבר ואפילו לא נסדק. אולי הוא היה חסים וזעזועים. חזרו הדפיקות והקולות המוזרים שלא הצלחתי להבין מה הם אומרים. ניסיתי לשבור את הדלת, רפק שיכנסו ויקחו אותי לאן שירצו. היא לא זזה. המים החלו להסתובב, מערבולת עצומה חגה בתוך הסלון וכל החפצים הסתחררו סביבה. מצאתי את עצמי נאחז בארונית הטלוויזיה בכדי לא להיסחף אל מרכז המערבולת. הייתה לי דרך יציאה אחת מכל הטירוף הזה. ההזייתי ולא הגיוני. הנעתי את הרגלים מצד לצד בכדי לא להישאב, ובכוחותיי האחרונים זרקתי את ארונית הטלוויזיה על החלון המרפסת. החלון נזדק, אך הוא עמד בלחץ הטירוף האבסורדי שהסתובב ונערה מסביבי. כשהייתי קרוב לתקרה, זיהיתי את קולו של האחמה שעמד מחוץ לדלת, אך לא הבנתי להזזל מה הוא אמר. בלעתי מים רבים שטעמם היה חמוץ ורע. הרגשתי חסר אונים, נזכרתי כיצד אמי עזבה את הבית יום אחד ולא חזרה. אבי זיכרונו לברכה עשה כרגיל את הצגת השיגונות שלו עם הטלפון שלו. זאת משום שהוא היה צריך שאמי תזמין לו אחות. לא הבנתי למה ובשביל מה הוא שיגע את אמי. וואלק, היה לו טלפון והוא יוכל להתקשר בעצמו. אבל תמיד הוא אמר לי שהוא לא שומע טוב, ושהמכשיר לא עובד, ושהוא לא זוכר איפה המספר שלה, התנהג כמו ילד מפגר שנותן תירוצים מיותרים למורה שלו. ממש חושב אותה למטומטמת. אמי שהתנהגה כמו אחות סיעודית מנעה מאבי ללכת לשירותים בימים שלמים. במשך ימים שלמים, לא ידעתי מתי הראה אותה שוב, היא לא הייתה מהסוג שמשאיר אחרי היקבות. רק כשהיליתי שהיא הוקנה את חשבונותיו של אבי בכדי לממן את אורח חיי האוטיסטי, התחבאתי ממנו. אז אני חושב שזה נותן לנו אולי איזושהי תמונה פחות או יותר על האווירה של הרבה מאוד מהסיפורים האלה.